הבנתי, מה אמרת עליק? שלא יהיה לכם קר, זה רק שלנו. וואלה? טוב, אם אתם רואים. יש פה אולם עם מוזיקה, עם חימום, רק שלנו, 20 דקות. דנה, איך את מרגישה, דנה? כל בסדר? ואתה, מה אתה אומר, שרון? אני מתנצל שאני לבוש. וואלה, אחי, זה באמת שינוי מרענן. כן. חורף. טוב, טוב. יש אולם עם מוזיקה, 20 דקות. רק שלנו.